אמא, תחת שמיים ריקים נשען על מילים באוויר, ביד עוד אוחז את הריח של גופך, המקום שנגעת בי שורף. אבל למה אתה עושה את זה? כי אני עושה ניסיון להתחבר לוידאו. אמא מצלמים. יפה. איפה צבא? חוזר לחפש שוב אותך בטוחה חשיכה, מה אתה עושה? לראות את עדיין נוחה איזה? ואת מה סבא עושה? במקום